מה קורה למה? ואת חמה זרחה מתוך ענן. רציתי להקליט את זה טיפונת. מורים אל חורש וענן. זה היה עם בו הסתר, הוא אותה כל כך אהב. הייתה יפה כמו בשירים, כמו בסתיו הציפורים. יופי, טוב, חשבתי יהיה נחמד להקליט לכם טיפונת, כן. אוקיי, זה היה מספר 15. גם דורית לא פה איתנו לעשות את הגלגל ענק, אז נעשה אותו בלי שיר. עם מי שרוצה, עם מי שמודעת איפה שזה, אבל לא חשוב, נעשה את זה כרגיל, בלי שיר. נסובב גלגל ענק, וניקח נעלה למעלה יחד איתו. השאיפה למעלה, ונשיפה למטה. שאיפה ונשיפה. אפשר לקפל ברכיים קצת, להתכופף מי שרוצה, להחליף סיכבון, שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. ותרגישו טוב כשאתם למעלה בשמיים, יורדים ופוגשים. רואים את כל מי שאתם רוצות מלמעלה, כן, הולכות לבקר בעולם הרחב. בואו אליי, אני עכשיו כאן במיין, מדינת מיין. אני אשמח לראות אתכם פה. אני נוסעת אליכם עכשיו לישראל, בגלגל הענק, רואה אתכם גם כן, איזה כיף. כן, זה מה שיפה, בגלגל הענק אפשר להשתמש בדמיון שלנו המודרך, מה שרוצים. וזה גם תרגיל פיזי טוב, מרימים ידיים, מסובבים אותם. שואפים אוויר, מותחים את הגוף, זה נהדר. יופי לנו. זה היה גלגל ענק, מספר 16, ועוברים מספר 17 מתוך ה-18. מרימים יד וברך ונותנים מכה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. אפשר לעשות את זה בקטן, מי שרוצה, בקטן. אני אוהבת לעשות את זה, אל תשכחו שגם שם עמידה על רגל אחת. מאוד בריאה נגד בריחת סידן, וגם קצת שיבור משקל, מאוד טוב. יופי לנו. ונעבור שם מספר 18, אפשר לעשות אותו בכמה צורות. אני שוב פעם רוצה להזכיר לכם את שלושת המרכזים שלנו. הדנטיין התחתון, שזה הפיזי, הוא האוצר של הצ'י הפיזי שלנו, שנולדנו איתו. ואנחנו מנסים לתחזק אותו, שישאר לנו לכל החיים, וגם לתת לעולם לפזר ולקבל נהדר שאיפה ונשיפה, ולהרגיש את המגנטיות שבין הידיים, שממש מרגישים את הצ'י בין הידיים שלנו, מכניסים לדנטיין, איזה כיף. תעבור לדנטיין האמצעי, פה זה הלב, ואנחנו נותנים המון אהבה לעולם, וגם מקבלים, בלי לצפות, שמקבלים מודים כמובן, איזה תודה על כל מה שמקבלים, אבל שאיפה ונשיפה, ותמיד להיות בנתינה זה דבר נהדר, ושבנתינה גם מקבלים, בלי לקבל, בלי לצפות לזה בכלל. נעבור למרכז השלישי, שזה התודעה שלנו, גם כן מפזרים צ'י ומקבלים. פה יש לנו את העין השלישית שלנו, שהיום שכחנו לעשות קצת תרגול כזה, מסאז' יפה. ופה זה הצ'קרה השביעית, שזה הכתר שלנו, שמקבל צ'י מהשאב השמיים שלנו. טוב לסרק קצת את השיער, שלא הספקנו לעשות גם כן היום. כן, עשינו המון תרגילים, אבל זה יופי, איך אנחנו עם הזמן? כן, תכף נראה. כן, יש לנו עוד 5 דקות, יופי לנו, הספקנו די הרבה. בוא נעשה עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יופי לנו. אז בואו נשב באיזשהו מקום.
קצת יבש, אז אני אביא את זה לכאן. יופי, אחד לנו גשם אתמול בלילה פה במיין. אני מאחלת לכם שגם אצלכם ירד גשם בקרוב. כן. אוי, מי שרוצה להיכנס עכשיו, דוריד, היא בטח חשבה שזה. היא בטח חשבה שזה בשש, כן. טוב, מצטערת. איבה, הרבה זמן לא הייתי. כן, אבל... את פשוט ממגנטת, ואת מקסימה כרגיל. מי מדברת? לאה, לאה, לאה. שלום לאה, חמודה. אני רק אשים את זה עכשיו. אני אשים את הוויו על... על כולכם גלרי, שאני אוכל לראות אתכם כולכם. איזה יופי. ממש תודה. כן, בהחלט. תודה לאה שבאת, אני יודעת, התגעגעתי אלייך גם, כן. ודורית, את רק עכשיו נכנסת, את כנראה חשבת שזה בשש, אני הקדמתי היום בשעה, אני נורא מצטערת, שפספסת את השיעור. כן. לא שומעים אותך, דורית, כי את במיוט. כולכם יכולות עכשיו לפתוח את המיוט, אם אתם רוצות... אז באתי להגיד שלום. שלום וחג שמח שיהיה. בדיוק. אפילו לדקה. בסדר גמור, בסדר גמור. רק שמח מי שצמה מאיתנו, שיהיה צום קל. שיבוא בשלום. צום קל וכתיבה וחתימה לכולם, ובריאות. תודה רבה. דורית, איזה שיער יפה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. הנה גם פרידה. אני מקליטה אתכם, אז אני אפסיק את ההקלטה, כי אני לא יודעת אם אתם רוצות שכל אחת תשמע את עצמה, או שאת כן רוצות. תודה רבה. מעדיפות שאני אסגור, כי רק עכשיו התחלתי להקליט, הקלטתי רק איזה 5 דקות. אז אני מודה לכם. נעשה אולי מדיטציה קצרה. רגע. בואו נשים...